כמה פעמים בחיים אנחנו בוחרים לילדים שלנו את השכונה שבה הם יאספו זיכרונות מילדותם הקטנה? כמה פעמים בחיים אנחנו עוזבים בית, מחליפים חברים, עוברים דירה ומשקיעים הכל בחלום אחד? אבל לא כל אחד מסוגל לבנות מהחלום את הבית, כי לא כל אחד יכול להוכיח יציבות כמו שופ, ולא לכל אחד יש ניסיון כמו לשופ, והסטנדרט והקבלות ובעיקר אמינות כמו של שופ. פעם, אולי פעמיים בחיים, אנחנו בוחרים בית, והיום יותר מבכל זמן אין יותר בטוח מלקנות בשופ ולגור בטופ.